תכירו את איתי וניב, שני בחורים רגילים, על פניו. אלא שלשניהם נתפס הצוואר, כל אחד והסיבות שלו. צירוף מקרים? כן. בזמן שאיתי לקוח במאוחדת ביקר אצל הרופא, ניב מקופה אחרת עדיין חיכה לתור שלו. זה תם... כשאיתי חזר להקפיץ כדורים אנדיוני סטייל, ניב הקפיץ בקושי בצה, אפס סטייל. כשאיתי בילה בקפה הקבוע שלו בכיף, ניב בילה את הבוקר בניסיון ללבוש חולצה. פחות כיף. וכשאיתי סיים סוף סוף את יצירת האומנות האקספרסיבית שלו, ניב, סוף סוף, ביקר אצל הרופא שלו. כשבעיה רפואית מציקה לכם ואתם חייבים רופא, אתם לא יכולים לחכות. הצטרפו עוד היום למאוחדת ותיענו מזמני המתנה קצרים יותר. למה אתם מחכים? חייגו, כוכבית 3833.